זיכרון, עיתונאים, ידידים, חברים וקהל נכבד. לפני שאני אתחיל את הרצאתי, אז דיברו פה על האבא של יוסי אחימאיר, שבן ציון כץ לא היה קומוניסט, ואני אגיד שהאבא שלי היה מפאיניק, ובן ציון כץ גם לא היה מפאיניק. אז עכשיו אנחנו מסודרים. כשהתחלתי להכין את הרצאתי על בן ציון כץ, חשבתי שאני מכירה את חייו ואת פועלו בקווים כלליים, וכי אצטרך רק להוסיף פה ושם עובדות ותאריכים. במהלך הרצאתי התברר לי עד כמה האיש היה מרתק ומה מגוונת הייתה פעילותו. נתפסתי ונגררתי למחקר מקיף ומפורט שרק אפס קצהו אביא כאן בפניכם. אני אשתדל לזכור כאן את המסגרת הכוללת של אישיותו ופעילותו, וחבריי רות בקי, יוסי אחימאיר, דוקטור נתי כהן ונכדתו אורנה זמיר ירחיבו את הדיבור בנושאים מסוימים. יש לי כמה וכמה ראשי פרקים, ומכל דבר אני אביא משהו כדי שתישארו עם טעם של עוד ולא עם טעם של נמאס. הסעיף הראשון קראתי לו מעורבות משנה היסטוריה. איש אמיץ ורב פעלים היה בן ציון כץ. הוא היה מעורב במספר רב של אירועים בהיסטוריה של עם ישראל לאורך כל חייו. התערבותו השפיעה לא רק על גורלו האישי, אלא גם על מהלך ההיסטוריה. הוא היה איש ציבור, מדינאי ודיפלומט, עיתונאי ועורך, היסטוריון וחוקר, עיתונאי חוקר, פובליציסט ואוהב סופרים וספרים, לוחם פעיל ומפעיל, מושך בחוטים מאחורי הקלעים, נועז, שקול, הרפתקן. הוא היה עד ושותף פעיל להתרחשויות ההיסטוריות, הן בתקופות המהפכות ברוסיה, הן בתולדות עם ישראל, שעליהם ידברו חבריי, משפט בייליס, משפט שטייגר, משפט רצח ארלוזורוב, פרשת אלטלנה ומה לא. כל מה עשה בלהט ובהתמסרות ללא גבולות, מכוח אמונתו בנושא שעליו נלחם. בן ציון כץ לא רק ליווה את ההתרחשויות, אלא היה גם מעורב בהן באופן פעיל, השפיע על המהלכים ואף שינה אותם. מעטים הם אלה שאפשר לומר עליהם בפה מלא משפט כזה. תולדות חייו של בן ציון כץ משולבים בתולדות עם ישראל לבלתי הפרד. הוא נמצא תמיד בנקודת המוקד של מאבקי היהדות הרוסית. כדי להבין את פעילותו ומעשיו, יש להכיר את ההיסטוריה של רוסיה, במיוחד בתקופת המהפכה הראשונה ובתקופת מהפכת אוקטובר, את העולם היהודי והכללי במזרח אירופה ובמערבה, ולאחר מכן את ההיסטוריה של היישוב בארץ בתקופה שבין שתי מלחמות העולם וב10 השנים הראשונות במדינת ישראל. בן ציון כץ היה בעל תעודת העיתונאי הרשמית הראשונה של מדינת ישראל. כותרת דבריי, האמת היא בשבילו הסנסציה הגדולה ביותר, היא ציטטה ממה שכתב עליו אבא אחימאיר, אבא של, ביובל ה70 שלו. תחת הכותרת הקולעת לימין האמת. תחשבו טוב, זה כותרת קולעת מאוד מפי איש ימני, לימין האמת. בנימוקי השופטים שהעניקו לו את פרס סוקולוב לעיתונות ב-1956, נכתב בין השאר שהיה מבחינה מקצועית אבי אבות הסקופים בעיתונות העברית. זו גם הכותרת שהעניקה רות בקי למאמרה עליו בכתב העת קשר. אבל ניסוחו של אבא אחימאיר מדויק וקולע יותר. הסקופ האמיתי היה גילוי האמת, בכל מחיר ועל אף המחיר. והוא היה אכן מן העיתונאים שלא היססו לשלם את המחיר ואף שילמו אותו. את דעתו של בן ציון כץ עצמו על העיתונות הסנסציונית בעיתונו הארץ ישראלי חדשות הביא מאיר שלו ברשימתו החיננית. כותרת הרשימה של מאיר שלו, יש לי עוד חדשות בשבילך, שפורסם ב-1985 ואני מצטטת. הסנסציה היא לחם חוקו של כל עיתון, אבל זהו כל זמן שאין הסנסציה עלולה להזיק למישהו, לפגוע במישהו, לצער את מישהו. אולם העיתונים שלנו אינם יודעים להבדיל בין סנסציה לסנסציה, אינם יודעים מה אסור ומה מותר, וכנגד זה יש למחות בכל תוקף. שופמן,
הסופר שופמן שהכירו מתקופת שטיבל, אני אזכיר את זה אחר כך, ואחר כך נפגש איתו בארץ, כתב עליו פעמיים בהערכה רבה. ברשימה שלו הראשונה, תחת הכותרת בן ציון כץ בהעבר, העבר היה כתב עת אחד מיני רבים שיסד בן ציון כץ, ציטט מזיכרונותיו את המשפט שמצא חן בעיניו. הישיבה בבית הסוהר, על בית הסוהר עוד נשמע, למרות כל אי הנעימות שבישיבה מאחורי הסורג, נשארה בזיכרוני, אומר בן ציון כץ, כאחת השנים הטובות בחיי. ושופמן מסיים במילים, ממוארים אין סוף נכתבו על ישיבה בבתי סוהר, אבל כזאת כמדומה עוד לא כתב איש. הבו גודל לא. לא פעם מצא בן ציון כץ את עצמו בשם האמת שלו בר פלוגתא לחבריו ולמהלכים של החוגים שהיה מקורב אליהם, שלא הסכים לדרכם. בהזדמנויות אלה לא ויתר על עמדותיו, לא התקפל ועשה כל מאמץ לבטא את האמת שלו, ואם לא ניתנה לו מעל דפי העיתונות, הרי בחוברות ובקרוזים שהוציא בכוחות עצמו. לאורך כל חייו נאבק בן ציון כץ בין הכוחות השונים שהתרוצצו בו, איש המחקר ואיש העיתונות, בין הסופר לעיתונאי, בין החוקר ההיסטוריון לעסקן הפעיל והמעורב. והמשותף לכולם, המחשבה העצמאית, אי ההליכה בתלם, האיש הסס אלי פולמוס, האיש הסס למאבק, לוויכוח ההוגן. לאורך כל ימיו הגשים את שתי נטיותיו לסירוגין, ראשית דרכו כחוקר, המשכה כעיתונאי, ולאחר מכן כעסקן במובן הטוב והישן של המושג, וסיומה בחזרה למחקר כאחד ההיסטוריונים הבולטים של תקופת בית שני. מקובל להציג מאבק זה כמאבק בין חיי שעה של העיתונות לבין חיי עולם של החוקר. אבל פעילותו כעיתונאי וכאיש ציבור השאירה את חותמה לדורות, וגם בזכותה זכה לחיי עולם. על שילוב זה כינה אותו ברוך קרו, כשעוד קראו לו קרופניק, בהגיעו לשיבה, כלומר ביובל ה-60, פעם זה היה נחשב שיבה, ספרה וסייפה, וכתב גם במדעו הוא לוחם. ועל המאבק בין שתי הנטיות בתוכו הצביעו רבים, כגון אבא אחימאיר שכתב, ההווה הרג בנשמתו את העבר. ההיסטוריה הנעשית והולכת הסיחה מדעתו של כץ את ההיסטוריה שכבר נעשתה. ההיסטוריון נדחק הצידה מפני העיתונאי הפובליציסטן. ועכשיו כמה הערות על הנושא השני שקראתי לו זיכרונות בוני היסטוריה. בן ציון כץ תיעד את תחנות חייו השונות ואת פעילותו הציבורית הענפה והמגוונת, ובתוכם כאמור, כפי ששמענו כבר, תיאר את חוויותיו מתקופת ישיבתו בבית הסוהר. והזיכרונות פורסמו על ידי רות לבנית, ביתו זיכרונה לברכה. זה הספר בשנת שעבר כמה גלגולים ב-1983. אלה הם זיכרונות בוני היסטוריה. אבני הבניין של מרבית הנושאים שבן ציון כץ, מרבית הנושאים אבל לא כולם, היה מעורב בהם. כל מי שיבוא לכתוב על אחד הנושאים האלה בהיסטוריה היהודית והארץ ישראלית, בעיתונות ובספרות, אינו יכול בלעדיהם. וכתב דוד לזר, 1000 דברי רכילות ידע בן ציון לספר, והם היוצרים את ההיסטוריה הגדולה. ואבא אחימאיר העיד שכץ היה היסטוריון בכל מהותו, שכץ שהיה היסטוריון בכל מהותו היה אדיש בהחלט להיסטוריה הפרטית שלו, אף על פי שהשאיר אחריו זיכרונות כתובים ומודפסים ביידיש. מאורע פרטי היה משאיר רושם בזיכרונו של כץ רק במידה שהיה לאותו עניין ערך ציבורי כללי. ועוד כתב, הוא בעצמו היה מעין חלק בלתי נפרד של התקופות אשר תיאר. הזיכרונות כתובים בחן ובהומור, מתוך הכרת ערך עצמית, אבל בלא התנשאות, תוך דיוק מרבי בפרטי הפרטים הקשורים לאנשים ולמאורעות. הזיכרונות ההיסטוריים שכתב כולם קשורים בו,
במאורעות שלקח בהם חלק פעיל והיה עד להם, ובאנשים שהכיר מקרוב והיה לו שיג ושיח עמהם. ואני מצטטת עכשיו את דוב סדן: פרקי קורות אלה נקראים כסיפור מתח, ומתקיים בהם מה שאמר פעם פרופסור סדן: אין לך דבר אקטואלי יותר מן העבר. אמרתי כבר שרשימת הנושאים שלא ידובר בהם היא ארוכה ומפוארת, ואני רוצה להזכיר משהו על ראשית צמיחתו. ראשית, ברמז, החל בילדותו בבית אביו הרב כעילוי צעיר, העילוי מדויג, ילד פלא בלשון ימינו, והמשך בהתפתחותו כמשכיל בהשפעת עיתון הצפירה שהזדמן לידו בעת ביקורו בווילנה, והשפעת הקריאה בספרי ההשכלה של זמנו. רבים, כמעט כולם הזכירו את הנושא הזה בדבריהם עליו. כך למשל סיפר אסף גולדברג במלאת 30 לפטירתו, אני מצטטת, בהיותו בגיל 17 בערך שלח מחקר על נושא תלמודי לחזס. חזס זה חיים זליג סלונימסקי, עורך הצפירה דאז. סלונימסקי שלא הכירו עוד, חשבו לרב זקן שנתמשכל העוסק במחקר התלמוד, וענה לו תשובה במכתב ארוך ונמלץ עם סלסולי תארים מרובים. אתם יודעים, היה נוסח לכבוד הרב הגאון המופלא הקצנה דמלא ספרי וכו'. והידיעה על המכתב עשתה להחיש כנפיים בעיירה, וכל דויג הייתה כמרקחה. שמו של כץ נתפרסם מיד בכל הסביבה, והוא נעשה ידוע שם כמשכיל, בן 17. שלבי התעצבותו והתעצבות אישיותו והתעצמותה היה כאוטודידקט מובהק, שכסימני הביוגרפיה הקלאסית של בני דורו, של משה לב לילינבלום, של י' למד גורדון, נחום סוקולוב, אחד העם, ברדיצ'בסקי וכו'. בן ציון כץ הצליח בזיכרונותיו להפוך את הביוגרפיה הפרטית שלו למשותפת לרבים. הוא בא בשעה להבליט את ייחודו ואת ערכו. תולדות חייו הם למעשה פרקים בתולדות יהדות רוסיה מסוף המאה ה-19 ופרקים בתולדות עם ישראל בארץ ישראל ובמדינת ישראל. מתוך המאבקים הרבים אני אזכיר בראשי פרקים ואחר כך ירחיבו חבריי 5 מאבקים, ומכיוון שאיש מהם לא מדבר על החמישי אני אגיד גם כמה מילים על החמישי. 4 פעמים לפחות התערב בן ציון כץ התערבות פעילה בעלילות דם ובסכנת מלחמת אחים, עלילת בייליס שעליה תדבר רות בקי, עם כל הפרשה המצחיקה של הגברת בבא בתרא. תדברי על זה? כי אם לא אני אדבר. לא, אני משאירה לך כי זה נפלא. הגברת בבא בתרא. המאבק השני כנגד עלילת הדם כנגד הסטודנט היהודי שטייגר. המאבק השלישי שעליו ידבר יוסי אחימאיר זה במשפט רצח ארלוזורוב. המאבק הרביעי שבו מסתיימים זיכרונותיו היה בהתערבות שלו בפרשת אלטלנה, אתם רואים את המוקדים. והמאבק החמישי שהוא הרבה פחות ידוע זה חודשים אחדים לפני פטירתו, בסוף תשי"ז, בראשית תשי"ח, 1957, ניהל ויכוח חריף וער עם דוד בן גוריון. הוא כתב מאמר בהבוקר בשם החזון המשיחי והאידיאולוגיה הציונית, שבו הגיב על חליפת מכתבים בין דוד בן גוריון לבין נתן רוטנשטרייך, והנושא מבטא את הפולמוס. המאמר הזה גרר אחריו פולמוס נרחב, אידיאולוגי ועקרוני מעל דפי עיתון הבוקר, וגם חילופי מכתבים פרטיים שבן גוריון הרשה לפרסם אותם בהבוקר. אין ספק שזה היה ויכוח נכבד ומסועף, שבו עולות השאלות המהותיות ביותר המפרידות בין שתי השקפות עולם. זו הסוציאליסטית המדגישה את ההגשמה האישית שבן גוריון לקח על עצמו לייצג אותה, וזו האזרחית המדגישה את החזון והאידיאולוגיה שבן ציון כץ ייצג אותה. למעשה זה היה ויכוח על זכות ראשונים ועל השאלה חלקו של מי גדול יותר ביישוב הארץ. וכל אחד מהם פירש אחרת את ההיסטוריה הרחוקה והקרובה והדיר,
כן? סילק את בר הפלוגתא שלו מחלקו המרכזי בהגשמת הציונות. לא פחות משמלמד הוויכוח על העמדות השונות של שני הזרמים האידיאולוגיים, הוא מלמד גם על אופיים של המתווכחים. לצורך הוויכוח, בהתאם לכללי הוויכוח, כל צד מייחס לחברו עמדות מסוימות ושולל ממנו אחרות כדי לבסס את עמדותיו שלו. והוויכוח הזה מצדיק פולמוס מחקר רחב מאוד, אני לא נכנסת אליו, אני אגיד רק כך. דוד בן גוריון במכתבו הראשון לבן ציון כץ, אחרי המאמר בהבוקר, פתח בשבחו של בן ציון כץ, אבל הטון של דבריו היה בו יותר משמץ של התנשאות, בכך שהוא ייחס לו טעויות. כקורא ותיק שלך, אשר לא תמיד מסכים לדבריך, אבל יודע אותך, תשימו לב, אין עת. אבל רואה אותך כאיש אמת, אם כי ככל בן תמותה, אתה עלול לפעמים לטעות בידיעת העובדות, אני רואה חובה לעצמי להעמיד אותך על טעויות אחדות בדבריך. אחר כך בן ציון כץ הגיב, ובן גוריון חוזר פעם שנייה, והפעם הוא מייחס לו, אני מצטטת, חוסר בקיאות בספרות הפועלים הארץ ישראלית, וכתב איזה 8 עמודים הרביץ בו תורה על ספרות הפועלים הארץ ישראלית, אבל הפעם דיבר אליו בגובה העיניים, ואני מצטטת, והודה שיש גם במקצת חילוקי דעות עקרוניים בינינו בדברים אחדים. המאמר הזה עורר הוויכוח, עורר פולמוס ובעיתון הבוקר וכו'. הסעיף הבא שאני רוצה על קצה המזלג זה מה שקראתי לו חברים מספרים על כץ. יש לנו חברים מספרים על כמעט על כל אחד מהאישים, ורבים מאלה שזכרו להכיר את בן ציון כץ בתחנות חייו השונות, נפגשו עמו בשלבים שונים של חייהם, חשו שלפניהם אדם המעלה, שזכות גדולה נפלה בחלקם להכירו, והנציחו את דמותו ומהלכה בזיכרונותיהם. כותב הזיכרונות המובהק זכה להיות מונצח בזיכרונותיהם של אחרים. קראתי את כמה עשרות של עדויות כאלה וריכזתי את זה ב4 נושאים שמכל אחד אני אביא צימוק בלבד. יש הרבה מאוד צימוקים, מתוקים. צרור, ההקבץ של המוטיב הראשון זה עדות על כוח הזיכרון המופלג שלו ועל אישיותו הסוערת. הדבר השני הוא עדויות על פיזור נפשו יוצא הדופן. הדבר השלישי הוא עדויות על הרוסית הרצוצה בפיו, אני אדבר עוד על מה שדיברנו, מגרד שנהפכה למעלה שבזכותה הצליח במקום שאחרים נכשלו. והמקבץ העדויות הרביעי, עדויות אופי על יושרו, אומץ ליבו ורדיפת האמת שלו בכל מחיר ועל אף המחיר הכבד שהיה עליו לשלם לעתים קרובות. עכשיו בן ציון כץ היה איש חכם מאוד מאוד מאוד, הוא ידע שמספרים עליו כל מיני מעשיות והעיר בהומור לפי עדותו של יהודה ברקוביץ' אלא שאינו בטוח אם אמנם נכונים הם. העדויות האלה מעידות שלא פעם גדול כוחו של המיתוס מכוחה של המציאות. חיזוק לעדויות על עילגות לשונו הרוסית מצויה למשל בזיכרונותיה של רעייתו, הדוקטור שרה הרכבי כץ, שסיפרה, ואני מצטטת, שכולם חיבבו אותו והיו משוחחים איתו שעות למרות הרוסית הגרועה והגרמנית הרצוצה שלו. בה בשעה חדווה ברומי, ביתו שיושבת כאן, הכחישה בפניי עובדה זו ואמרה שאביה דווקא ידע רוסית היטב ושאיני יודעת מה מקור הזיכרונות על הרוסית הרצוצה בפיו. בכל אופן זה מוטיב שחוזר אצל, איך אומרים, כולם. לזיכרונות על בן ציון כץ צריך להתייחס כפי שמתייחסים לזיכרונות בדרך כלל. כבדהו וחשדהו, או כבדם וחשדם, וצריך להפעיל עליהם את מד המהימנות. הזיכרונות עם כל אי המהימנות שלהם ממחישים ומחיים את אישיותו של האדם שאותו זוכרים, והופכים אותה לדמות חיה ופעילה, אבל בזיכרונות כמו בזיכרונות. בין כותבי הזיכרונות היו שהכירו היטב ומקרוב את האיש, אחרים הכירו אותו באופן שטחי וניזונו מזיכרונותיהם של אחרים, ולא פעם רעיננו
במרכאות את זיכרונם באמצעות קריאה בזיכרונותיו של בן ציון כץ, הפנימו אותם ויצרו את הרושם שזה דברים שהם היו עדים להם או זכו לשמוע מפיו. והרבה מאוד אפיזודות חוזרות וקשה מאוד לדעת מי הראשון או שמא זה בעל הדבר עצמו. אני רוצה לתת כמה דוגמאות לכוח הזיכרון המופלג שלו והנפש הסוערת. הסיפור החוזר, כבר הזכרתי על ילדותו שהיה עילוי גדול ונקרא העילוי מדויג, וכבר בהיותו בן 15 היה בקיא בש"ס ובפוסקים ומחדש חידושים, אבל היה גם חצוף לא קטן. ופה יש כמה עדויות כיצד הביאו סבו לפני ממלא מקום רב העיר, והנער שאל אותו איזה קושיה, וכאשר ענה לו הרב איזו תשובה, צעק הנער, הנך מפטפט. נו, בפני הרב, בחור בן 15. חזרו ואפיינו אותו במילים בור סוד שאינו מאבד טיפה, אבל גם מעיין מתגבר מחדש חידושים משלו. ועוד כתבו עליו שהיה בעל מזג סוער ודרשו עליו את הפסוק, ראית תלמיד חכם רתחן, התורה היא המרתיחה אותו, ועוד ועוד ועוד. דוד לזר, אחד מהכותבים עליו, העיד שאופיו הסוער של בן ציון כץ הוא המזג העיתונאי הקבוע, ואני מצטטת. וכי גם האדם השקט ביותר, לפי מזג רוחו, העובד במקצוע עצבני זה, נתון בכל עת וכל שעה לזעזועים נפשיים, להתרגשות בלתי פוסקת ומריטת עצבים, תמיד במרוץ נגד הזמן. וכך בן ציון כץ העיתונאי, נדון לחיות תמיד בסערה, תמיד בהרפתקה, להתרוצץ, להתרגש, לא לקפוא על השמרים, לא לשמור על עצמו, לא לשקוט, לא לנוח, אלא לרדוף כל ימי החיים אחרי הסקופ העיתונאי, להתרתח, להתרגז, לקבל כל רגע שבץ לב ולעמוד תמיד במערכה, לנהל מלחמת יחיד נגד דעת הציבור, לשחות נגד הזרם, להיות לא פופולרי, איש ריב ומדון, תוסס ונסער, בקיצור, להיות עיתונאי גזעי בכל רמ"ח איבריו. וברוך קרוש שכבר הזכרתי אמר שהוא לא היה צריך ספרייה, כי הוא ידע תמיד את כל מה שדרוש לו מזיכרונו המופלג. הנושא השני זה העניין של פיזור הנפש, ועל זה שוב יש אגדות מפה ועד להודעה חדשה, ואני אקרא רק דוגמה אחת מתוך, כמו שאמרתי, צימוקים רבים. מי שמעיד עליו זה שני הליצים, זלמן שניאור שהיה אז בן 17, יהודה ברקוביץ' שהיה בן 18, ובן ציון כץ היה זקן בן 28, והם הסתכלו עליו כמו שצעירים מסתכלים על מבוגר ותיארו. ראשית כל בן ציון כץ העורך הראשי, עילוי ופרופסור מפוזר המתהלך מאז הבוקר בין הסופרים העובדים על דוכניהם, מי בעמידה ומי בישיבה, שתי ידיו שלובות לו על גבו הכפוף עם עיתון בוקר רענן, שהובא זה עתה מן המדור התחתון. מעיתון זה הוא קורא מטליות שלמות, תוכב אל פיו ולועס. ואם אזל לו חומר לעיסה זה, הרי הוא בא כחטף על עוזר מערכת זה או אחר, מושך מעל דוכנו כתב יד, וכהרף עין נלעס גם זה ואיננו. עובדה היא שכל העוזרים והסופרים במערכת, המינויים ולא מינויים לאל, היו מסכנים את כתב היד שלהם להניחם רגע אחד על דוכנם בלי השגחה פרטית, מפני תאבונו היוצא מן הכלל של בן ציון כץ, שבא לו ודאי בירושה מהנביא יחזקאל, כן? אתם זוכרים, הוא בלע את המגילה ותהי לו כדבש למתוק, זיכרונו לברכה. בראותו, כי כתבי היד התחילו נשמרים בקפדנות יתרה, שם פניו אל שולחנות ההנהלה, וגם שם מצא חומר רב, כגון שוברי דואר, רשימות סוכנים לחותמים חדשים, מכתבי תלונה, ומעשה שעבדו 36 שוברי תשלומים של סוכן אחד מאורודנה, ומצאו כי העורך הראשי החלם בפיזור נפשו, ורק פירורי נייר נשארו פזורים על הרצפה לאורך כל אולם ההנהלה. אהבוהו במערכת עם כל מנהגיו המשונים, ולא הטיחו כנגדו אף מילה אחת. ואחר כך יש סיפור איך הוא מעך את המגבעת של פרוג והחדשה שזה התקנה ברוב פיזורו ועוד ועוד.
אני הזכרתי כבר את עניין הלשון הרוסית, וזה אחד המיתוסים הקבועים, ואני רוצה להתקדם הלאה. ואני אזכיר רק עוד פעם מהזיכרונות של כל הכותבים, כל כותבי הזיכרונות היו גברים, למעט אשתו, דוקטור שרה ארכבי כץ, והיא תמהה בזיכרונותיה. איך אני, שלמדתי הרבה שנים היסטוריה בבית הספר, יודעת כה מעט, והוא שמעולם לא ביקר בבית ספר, כל כך בקיא בדברי הימים, והרי הוא התחיל ללמוד רוסית רק כשהיה בן שהיה בן י' ג', בצרפתית למד מספר לימוד עצמי בבית הכלא, שנכלה בו לשנה אחת בימי שלטון הצאר, ובכל זאת נוסע היה בלי שפה לפריז וללונדון, ובכל המקומות היה נפגש עם שרי מדינה ואנשים מכובדים, ועל אף חוסר השפה היה מתהלך איתם כשווה בין שווים. ושופמן גם כן מזכיר את זה במסע שלו. דוד לזר ברשימה ליובל ה-80 אמר כך, על ידידותו עם כל עמי ומי. יש לו כוח זיכרון פנומנלי, הכל ראה, על הכל כתב, את כולם הכיר. אומרים, זה בשביל החבר'ה הצעירים, שעם כל רחובות תל אביב הוא בידידות אינטימית. והרחובות הללו כידוע נושאים לרוב שמות של ראשי יהדות רוסיה, מאידלסון ועד הרב מזיה, מבוקי בן יוגלי ועד אחד העם וביאליק וצ'רניחובסקי ודיזנגוף וז'בוטינסקי וגרוזנברג, פינת גרוזנברג ועשרות אחרים. הם כולם היו ידידיו, עם כולם רב, את כולם העליב, את כולם אהב. והדבר הרביעי מהזיכרונות זה האמת קודמת לכל, וכאן יש לי צרור של כינויים כמו אביר האמת, בחזית האמת, לימין האמת, ועוד דוגמה אחת על הלחימה לאמת. הוא אומר ככה, אסף גולדברג. אהבתו של בן ציון כץ את האמת הייתה אהבה מוחשית ביותר, והוא קינא את קנאתה ברבים. האמת הייתה לבן ציון כץ נכס יקר ופרטי משלו, אובייקט שכדאי להילחם עליו, להקריב נפשו עליו, בחינת יהרג ולא יעבור. הייתה זו אש הצורה בעצמותיו של בן ציון כץ, והיא הייתה מתפרצת כל אימת שנתקל בעלבון הצדק, שכן עלבון זה היה עלבונו האישי שלו. כל כך צורב ואישי היה העלבון, עד שדומה כאילו בן ציון כץ נתקל ברחוב בירבעם בן נבט, היה מתנפל עליו בקולי קולות ומזכיר לו את חטאיו הקדומים, ומתנפל עליו בלי להרבות מחשבות, בלי כינונים של טקס, בלי לחוש לדעת הקהל ובלי להתחשב בעובדה שאחרי הכל מלך ישראל הוא ירבעם, והחטאים המיוחסים לו קרו לפני 3,000 שנה, ועוד ועוד ועוד. עכשיו אני עושה סקירה טלגרפית של כמה מהישגיו, אני אגמור עוד בזמן, חצי שעה. אני יכולה, איך אמר פעם הרצפלד, אני יכול לדבר עד הוק. אני לא יודעת כמה זה מצחיק, אבל זה היה מצחיק פעם. אז אני לא אדבר עד הוק, עוד כמה דקות אני אגמור, אבל עוד קצת. אני רוצה להזכיר ברשימה טלגרפית כמה מהישגיו, וקיבלתם כאן היום את החוברת שהוציאה המשפחה, ואני לא יודעת כמה מכם פתחו גם את העמודים הבאים וראו כמה יפה הכותרת של עיתון הזמן, כי בתוך האותיות מוצפנים ומוחבאים, ולא כל כך טוב רואים את זה בדפוס, אני הבאתי גם עותק אחר, הסמלים היסודיים והמרכזיים של עם ישראל. יש פה נבל וכלי ציור ומגן דוד, ותסתכלו בבית, זה פשוט תאווה לעיניים. אם כן, ייסוד עיתון הזמן, שהיה אחד מסדרת העיתונים שבן ציון כץ יסד, הוא היה מייסד עיתונים סדרתי, אם אנחנו רוצים ככה בלשון ימינו. הוא פרסם את הפואמה של ביאליק בעיר ההריגה, נגד איסורי הצנזורה, ועל זה נדבר, על זה תדבר אולי רות בקי. הוא קיבל רישיון לעיתון ביידיש בשם פטרוגרד טאגבלט בימי מלחמת העולם הראשונה נגד כל הסיכויים. הוא ייסד את עיתון העם בפברואר 1917 במוסקבה נגד כל הסיכויים. הוא הוציא לאור את כתבי שאול צ'רניחובסקי ב10 כרכים.
בארץ ישראל הוא היה אחד ממייסדי הבוקר, ייסד לעצמו עיתון בשם הזמן, כי יש הזמן גם התל אביבי, ייסד את העיתון חדשות שכבר קראתי עליו כמה דברים שכתב מאיר שלו. הוא לא הצליח למשל בניסיון במאמצים להביא את אוסף דוד גינצבורג אל בית הספרים הלאומי בירושלים. הוא היה מעורב בניסיון הזה ועד היום האוסף לא הגיע לבית הספרים הלאומי בירושלים. יש מחקר מאוד מפורט על חלקו של בן ציון כץ ועל העובדה שהוא לא הצליח בכך. והסעיף האחרון, שוב אני עושה את זה טלגרפית, קראתי לו שושבינם של סופרים. קשריו של בן ציון כץ עם סופרי דורו היו רבים ומגוונים. הוא היה האיש מאחורי הקלעים. הוא היה הרוח החיה מאחורי הקלעים של הספרות והסופרים. בהזדמנויות שונות סייע לסופרים בראשית דרכם לפרסם את דבריהם, ולימים סייע להם להוציא לאור את כתביהם. דומה שאין סופר, זה כמעט משפט גורף, שחי ופעל בתקופת פעילותו של בן ציון כץ שלא היה לו מגע עמו. תולדות חייהם של רבים נושקים לאלה שלו, וכמעט שלא היה מפעל ספרותי שהוא לא היה מעורב בו. ועל אף הרגישויות של סופרים למעמדם ולשכר הסופרים, דומה שלא היה, בכל אופן אני לא מצאתי, מי שלא שיבח אותו בפה מלא את פועלו בכלל ולמענם בפרט. וגם בתקופות שנחלץ לעזרת שטיבל שהסתכסכה עם כל סופריה, הודו הכל ביושרו, בנאמנותו, במסירותו ובחוכמתו. ואני רוצה להזכיר רק את השמות בקצרה של הסופרים והמפעלים הספרותיים. יש שיתוף פעולה רב שנים עם אברהם יוסף שטיבל, אותו עשיר שהתעשר במלחמת העולם הראשונה והרגיש לא נוח בשל עושרו, וכדי להרגיש קצת יותר נוח אז הוא נתן מעשר מהונו לטובת הסופרים והספרות העברית, ופשט את הרגל וחזר ושוב פשט את הרגל ושוב חזר, ובן ציון כץ עשה כמעט את הבלתי אפשרי ועזר לשקם את ההוצאה. לשקם את ההוצאה זה לשקם את מעמדם של הסופרים שהיו תלויים בו, של משכורות ועוד ועוד ועוד. זה דוגמה אחת. הקשרים הכי הדוקים היו עם שאול צ'רניחובסקי, שזה גם כן נושא לא רק להרצאה בפני עצמה אלא לכנס שלם, כיצד מאז הפגישה הראשונה הוא סייע לשאול צ'רניחובסקי וליווה אותו כל חייו ועזר לו בתרגומים ובכספים ובהרגשת בית ועוד ועוד ועוד. והזכרתי את הסרט הכרכים, ואתם רואים כמה שאני מדלגת. השם הבא הוא הסופרת דבורה ברון, שגם עליה כתבתי ספר רחב יריעה, והוא עידד אותה מאחורי הקלעים בתחילת דרכה, סייע לה בפרסום סיפוריה, ניסה לעזור לה בפרסום ספר הראשון, ספר סיפוריה, וזה לא הצליח, והיה קרוב אליה ועקב. היא עלתה לארץ עליית יחידה, לא בקבוצה, אישה צעירה יפה לבדה בארץ ישראל, ומרחוק הוא דאג לה ושאל לשלומה וניסה לעזור לה. ומי שהסתכל בפועל הצעיר יראה שם, אז היא הייתה העורכת הספרותית של הפועל הצעיר, יראה שם שהיא פרסמה, זה בשבילך, מכתב ברכה לנישואי בן ציון כץ עם רעייתו, 24/2/1914. והפועל הצעיר, חתומה דבורה ברון. אבל, וזה בשבילך לקראת ההמשך, מערכת היחסים הקרובה הזאת נקטעה, כפי שסיפר לאחר מותה של דבורה ברון בתקופת משפט רצח ארלוזורוב, ואני מצטטת, משנתחדדו היחסים בין אנשי ההסתדרות וביני. בן ציון כץ חדל מלבקר בביתם של יוסף אהרונוביץ' ודבורה ברון, שהיה בית פוליטי מובהק. זה גם כן קרה. הזכרתי את ביאליק, שוב את פרסום בעיר ההריגה, וגם עם ביאליק היה מערכת יחסים מאוד מרתקת, שגם בה היו כל מיני חילוקי דעות, אוטרוניות וכו' וכו', כי מי שעושה, גם כועסים עליו למה הוא לא עושה יותר, אז גם זה חלק מהעניין. והשם האחרון זה שופמן, שהקדיש לו 2 רשימות, בשתיהן העריך מאוד את פועלו והזדהה עמו,
ברשימה הראשונה שיתף את הקוראים, כבר בזה פתחתי, בזה אני מסיימת, בהנאתו מקריאת זיכרונותיו, ובשנייה לאחר מותו סיפר על ההיכרות ביניהם. שניהם היו בנופש בבית ההבראה של הסופרים, בית דניאל בזיכרון יעקב, שאבי זיכרונו לברכה יסד כמוסד לסופרים שיוכלו לפוש בתנאים טובים, וקבע מצד אחד, הוא הסתכל עליו מן הצד מסוקרן ומשועשע מדמותו, וקבע מצד אחד מן סוקרטס ונאמן למסורת אבותיו מאידך. ומשפטי הסיום בהחלט, אולי מכאן תצא הקריאה למשפחה ליזום פרויקט רחב היקף שיכלול 4 חלקים: ביוגרפיה 1, כינוס כתביו 2, ההדרת חליפת מכתביו שלו ושל הכותבים אליו, ביבליוגרפיה של כתביו והכותבים עליו, ואולי מן הראוי להוסיף גם פרויקט חלק 5, הוצאה מחודשת של מבחר מספרי המחקר ההיסטוריים שלו, ומהדורה חדשה ומורחבת של על עיתונים ואנשים. כמובן שפרויקט רחב יריעה זה צריך להיעשות בשלבים. מן הראוי שיקבל את חסותו אולי של המכון לחקר העיתונות היהודית באוניברסיטת תל אביב, אולי בשיתוף עם החוגים הרבים מאוד לתקשורת הקיימים במדינת ישראל באוניברסיטאות ובמכונים. אשרי המאמין. תודה רבה.